היי כולם, איזה כיף לכל מי שהצטרף אלינו. תודה רבה שאתם כאן. אז בימים באמת מורכבים, זה באמת חשוב למצוא לנו איזשהו עוגן לנשימה, לתנועה, והיום התרגול שלנו יהיה מאוד מאוד רך, רגוע, בעיקר פיה ונשימות. אז אנחנו ממש נצלול פנימה. אני רק אגיד שבמקרה של הזקה אנחנו כמובן נעצור, נעצור את הלייב ונחזור כשיתאפשר. שימו לב שאתם ליד מרחב מוגן. וכמובן אני אגיד שאתם מוזמנים לשים לכם מוזיקה שתלווה את התרגול. כי אני בפלטפורמה כאן לא שמה את המוזיקה בדרך כלל, כמו שהתלמידים מכירים בסטודיו, אלא אנחנו במרחב ככה ללא מוזיקה. עכשיו, אם תרצו, יכולים להגיב בתגובות, אם תרצו שאני אשלח לכם פלייליסטים, אז תכתבו ואני אוסיף לפעמים הבאות. אז בואו נתחיל. תראו שנוח לכם, אנחנו בישיבה נוחה, על שתי עצמות הישיבה, אנחנו יושבים גבוה, ואנחנו רק קצת עיניים עצומות, ואנחנו קצת מעבירים משקל מישבן לישבן, ממש קצת ניעות מצד לצד. אנחנו רוצים להרגיש את קודקוד הראש צומח עוד מעלה, הכתפיים תוך כדי רוצות מטה. יש לנו פה איזה ניגוד כזה. אנחנו רוצים להתחבר לקו האמצע שלנו. ואם אפשר עדיין עוד בעיניים עצומות, להישאר עוד 3, 2, 1. בואו נחזיק לצד אחד. ורק נהיה פה רגע. רק נרגיש את כל המשקל על עצם הישיבה. ממש נעגל פה את הגב. אנחנו עדיין על עצם ישיבה אחת. מעגלים עוד, הפופיק נשאב על החוליות של הגב, שכמות מתרחבות. צומחים שוב מעלה, מעבירים משקל לשתי עצמות הישיבה חזרה. ורק לשים לב פה לתחושות השונות אולי בין שני הישבנים. ונתחיל שוב להעביר משקל בעדינות מצד לצד. ידיים מונחות ברכות על הברכיים, הגב ארוך. נשימה טבעית, ובואו נשאר לצד השני. אז אנחנו נשענים על עצם הישיבה השנייה. עוד רגע כאן, נצמוח עוד מעלה. חיוך קטן. ורק לאט לאט מעגלים את הגב. אנחנו עדיין מנתקים עצם ישיבה אחת, מתרחים שוב מעלה. ושוב מעגלים. אז זה סנטימטר מהמזרן. פעם אחרונה, להתארך שאיפה. ולאט לאט עם ההתעגלות, עם הוצאת האוויר הבאה, נרפה משקל לשתי עצמות הישיבה, וניקח שוב את המעגלים, רק 2 מכל צד. נוציא איזו הנחה דרך הפה. לא ספרתי, אבל קחו איזה 2 מעגלים כיפים וגדולים. מה שכיף בלהיות בפלואו בתנועה זה שהם מאבדים ספירה. אז תנו לעצמכם ככה, to let go. ולבחור אולי להיות ממש בכאן ועכשיו. נוכחים עם הגוף. עכשיו אנחנו עם שתי עצמות הישיבה יושבים על המזרן, ואנחנו לוקחים פה משהו כמו דקה של תשומת לב לנשימה שלנו. וסגור. תשומת לב לכפות הידיים על הברכיים. בית החזה שוקע מטה. האוויר עולה לכלוב הצלעות ומעלה אל הריאות ויורד עם הנשיפה מטה אל הבטן. לראות איך אפשר להרפות כאן את עצמות הישיבה בלי שהגב יתעגל,
אבל גם בלי מתח בכתפיים. נהיה פה עוד כמה רגעים. שים לב למגע של צידי כף הרגל עם המזרן. בואו נביא גם תשומת לב לסאונדס, לצלילים מסביב. אולי צלילי ציפורים, באיזשהו חלון. כל צליל שאתם שומעים. בואו נביא לעצמנו איזושהי כוונה של קרקוע, של הירגעות, של רגיעה לתרגול היום. אז ניקח איזשהו דימוי של כל דבר שעושה לכם טוב. גורם לאיזה חיוך ואיזו הנחת רווחה כשאתם פוגשים את אותו דבר. ורק בואו נתרכז באובייקט הזה, בדמות הזאת. יכול להיות כל דבר, באמת כל דבר. זה יכולה להיות אפילו איזושהי תחושה, איזשהו צבע, איזושהי הרגשה לאור האובייקט הזה. מה קורה לנו בגוף ובקצב של הנשימה כשאנחנו מתרכזים באותו דבר. כפות הרגליים. מעולה. את התחושות האלה של הדמות הזאת שאנחנו איתה, אני מזמינה אותנו להביא לתרגול. בואו ניקח שאיפה גדולה מעלה. נשיפה לרוקן את כל האוויר החוצה עם סאונד. אנחנו מרוקנים דרך הגרון ממש. האוויר משתחרר כל הדרך מטה אל הבטן. עוד פעם אחת שאיפה. מעולה. אז אנחנו נעשה נשימה שנקראת ברהמרי, נשימה דבורה. ואני אדגים פעם אחת, אנחנו נעשה את זה 3 פעמים. אז אנחנו לוקחים שאיפה דרך האף, ובנשיפה אנחנו רוצים להוציא את הסאונד של המהום, אוקיי? זה נשמע ככה, ואנחנו תוך כדי עוטפים את האוזניים. אנחנו עם פה סגור בהמהום הזה, ואנחנו משחררים רק כשהאוויר בעצם כבר אי אפשר יותר, כשאין יותר אוויר. אז אני מדגימה פעם אחת שאיפה. אוקיי, ואנחנו ממשיכים את זה עד שאין יותר עוד אוויר להחזיק. והרעיון של הברהמרי, של הנשימה דבורה, זה באמת לתמוך בנו במערכת העצבים ולהביא לרגיעה. נשימה מאוד מאוד טובה. אז אם יש ילדים בתמונה, ממש מוזמנים גם לתרגל את זה ביחד איתם. זה ממש מומלץ. אוקיי, אז אנחנו נעשה 3 פעמים. כשאנחנו מתחילים, אנחנו אוטמים את האוזניים. קחו את זה בקצב שלכם. שוב שאיפה. אחרונה. לאט לאט משחררים את כפות הידיים ומוציאים את כל האוויר החוצה, משחליקים את הידיים קדימה. רק נותנים לראש להשתחרר כאן לעוד 5 נשימות. 1. ידיים כבדות לאדמה. 2. המצח כבד מטה. 3. לעשות קצת לא עם הראש. 4.
שימו לב למגע של כפות הידיים עם הקרקע ועוד שאיפה, נשימה מלאה אחת. מעולה. נתחיל לטייל עם הידיים לכיוון ברך ימין. ושימו לב שיד שמאל רוצה להישאר גב כף היד. בעצם מהשיבה השמאלית אל המזרן, קח פה עוד שאיפה. נשיפה. ועדינות דרך המרכז גם לצד השני. שתי עצמות הישיבה, זוכרים מה עשינו בהתחלה? אז ממש להדביק הפעם את שתיהם אל הקרקע, יד ימין על גב כף היד השמאלית. נעריך עוד את מותן ימין, ישבן ימין על המזרן, קח פה עוד שתי נשימות. גב ארוך. שאיפה. נשיפה. מצוין. בעדינות דרך המרכז, אנחנו נעלה בגב עגול ונפתח את המרפקים לידי קקטוס, צמיד בין השכמות. עם השאיפה ונשיפה הבאה אנחנו נעגל את הגב מרפקים יחד, נרכין את הראש סנטר אל החזה. שימו לב למגע של כפות הידיים זו בזו. עוד פעמיים שאיפה. לפתוח, להיזהר מלא לשבור עורף. נשיפה לעגל. עוד אחד כזה שאיפה לצמוח מעצמות הישיבה מעלה. פנס מאיר על התקרה. נשיפה לעגל. נשאר עם המרפקים צמודים בגב עגול. שימו לב אם אפשר ממש להצמיד מהמרפקים דרך שורשי כף היד, העמות דבוקות ואולי עד קצות האצבעות. נתארך מעלה. ואנחנו ניתן ככה טאפ קטן כמו נגיד תודה לברך ימין ולברך שמאל. ועוד פעם אחת לכל צד. ננסות ממש לגעת עם הברכיים. מעולה. ואז אנחנו נפתח את הידיים בעדינות, ואנחנו נעבור לעמידת 6. כל כף היד פרוסה אל המזרן, ואנחנו מנתקים את הברכיים סנטימטר מהמזרן, כפות ידיים מתחת לכתפיים, נועצים את הבעונות, ויצאנו לדרך בטן הסופה, אנחנו מחזיקים פה. עוד שאיפה, אם אפשר. ולאט לאט לשחרר. הגב פה רוצה להישאר עגול. אנחנו מעבירים משקל אל האמות, ואז שולחים את הידיים רחוק קדימה. אז האגן עדיין מעל הברכיים. אנחנו רוצים, אם אפשר להניח חזה וסנטר, קצות האצבעות משתרשות, או אם זה too much פתיחה לחזה, מצח משוחרר מטה. אוקיי, תראו מה מתאים להיום. ניקח פה עוד 3 נשימות. נסו לנשום עם פה סגור רק דרך הנחיריים. מבט קדימה בהמשך המזרן, עוד שאיפה. מעולה, ועם השאיפה הבאה אנחנו הולכים להחליק כל הדרך קדימה. יש קיבה על הבטן, אנחנו עדיין עם האמות למזרן. אנחנו פורסים את כפות הידיים ורואים אם אפשר רגע לנתק אותם ולהחזיר. כל פעם שאנחנו מחזירים, אז הרגליים מתנתקות ממש סנטימטר, עוד פעמיים. מבט בין הידיים, עורף ארוך, שאיפה. לגעת מגנט על המזרן, נשיפה להרים את הרגליים. לא לדאוג, זה לא באמת הדינמי, הדינמי מאוד יהיה מחר בבוקר, עוד אחד שאיפה. אנחנו רק קצת מחממים. נשיפה, פעם אחרונה. מצוין. ואז אנחנו נשארים כאן עוד רגע, כפות הידיים ממש חזקות למזרן, נגלגל כתפיים לאחור כמה שאפשר, ואנחנו מביטים לכיוון כתף ימין.
אולי לכיוון עקב ימין אם אפשר. חזרה למרכז. נביט מעבר לכתף שמאל. כיוון עקב שמאל. חזרה. והידיים נשארות כמו שהן, אנחנו רק קצת מרחיקים את המרפקים מחוץ למזרן ומניחים את אוזן ימין מטה, נושמים. אז אנחנו נעשה פה תרגיל מהאין יוגה, ואנחנו נכופף את הברך השמאלית 90 מעלות, בין שוק לירך, שימו לב ממש למנח של הרגל כמה שאפשר, אוקיי? רגל ימין ארוכה לאחור ואנחנו עוצמים עיניים. נותנים מכל הגוף להרפות מטה. אפשר לשחרר אוויר החוצה. רק רגע להרגיש את הקרקע מחבקת את הגוף, עוטפת את הגוף, תומכת. לפעמים אנחנו שוכחים שיש לנו את הקרקע, פשוט להתאמך עליה. אנחנו מחזיקים המון, אז אחרי הזדמנות באמת לקבל פידבק מהאדמה, מהקרקע. ניקח פה עוד כמה נשימות. נסו להאט את קצב הוצאת האוויר. להרפות את כפות הידיים. נזכר בדמות שמעוררת חיוך, שמעוררת שמחה. נרגיש את הנשימה. ניקח פה עוד 5 נשימות לצד הזה. אל תפחדו להירדם, באמת ננסו כאן להתמסר למנח הזה. ולתת לכף היד, אם עדיין משהו מוחזק, אפשר רגע לבדוק. אם ממש אפשר, אם מישהו היה בא מבחוץ ועושה את הדבר הזה, כאילו מקלף את היד מהקרקע, אם היא הייתה נשמטת חזרה, כן? או משפחתל כזה, או שיש התנגדות, כן? כמה אנחנו מחזיקים. ניקח פה עוד 2 נשימות עמוקות. מעולה. בואו לאט לאט נשחרר את הרגל הצידי, הרגל השנייה, ונחליף לצד השני. אז אוזן שמאל מונחת, מרפקים עדיין כפופים, ואנחנו מכופפים הפעם את ברך ימין. אותו דבר, 90 מעלות בין שוק. לערך כמה שניתן. וכן, להעריך ולזהות את הזווית, ואז אולי צריך קצת להרחיק, לקרב את הרגל הארוכה, ולהרפות כאן. מנח רסטורטיבי, סמן לגוף שלנו, מערכת העצבים, שאנחנו בסדר, שיכולה להרפות, מה שגם ככה מאתגר בתקופה הזאת, כי אנחנו כל הזמן באיזשהו אלרט כזה, כל הזמן אנחנו תישארו במנח, וכל הזמן מוחזקים והגוף במתח ומקובץ. יש המון מתח במערכת שאנחנו אפילו לא קולטים. אז מקווה שאתם שומעים אותי עדיין. ניקח פה עוד כמה נשימות.
שאיפה ונשיפה. עוד 2 נשימות כאן. ולאט לאט נתחיל להחזיר את הרגל הכפופה לאחור, להביא את המצח אל המזרן. נניח רגע את 2 כפות הידיים על הגב התחתון. נראה מה קורה באגן כשאנחנו נושמים, אנחנו לוקחים אוויר, אנחנו שואפים ומה קורה בנשיפה. לאט לאט נחליק את הידיים חזרה ונביא אותם קדימה ושוב לאחור, הידיים אל הגב התחתון, גב כף היד. נעשה את זה רק עוד פעם אחת, להחליק את הידיים קדימה. כן, אז ממש ללטף את הרצפה, אני מקווה שהרצפה שלכם נקייה. ולאחור. גב כף היד, מרפקים כפופים, להחליק. כן, אנחנו בעצם מכתבים פה את כל המערכת של החושים, תחושה של הפידבק עם הקרקע, כל פעם הצלילים שעולים, כל פעם יש חלק אחר בגוף בטקטיל, המגע עם הקרקע, עם הגוף, מאוד מאוד חשוב. בואו נשלב את הידיים, 10 אצבעות שלובות. ננסה ליישר מרפקים, ואם אפשר גם ננתק את בית החזה. מבט, התחיל לעלות מעלה, גב כף הרגל נשאר אל המזרן. אולי עוד שאיפה כאן. נשיפה. לאט לשחרר, נשחרר את כפות הידיים. לצידי הגוף כל כף היד אורכת. ואנחנו עוברים אחורה לעובר, בעונות נוגעות, והברכיים מעט פתוחות לאחור, לצדדים. ניקח פה עוד 3 נשימות. תראו אם אתם רוצים להרפות את הידיים לצידי הגוף, כן, וממש לתת לאמה, גב המרפקים, להשתחרר אל המזרן, מצח למזרן, אגן כבד לעקבים, ובואו נזכר בתחושה הזאת של גב כף היד אל הגב התחתון, וככה כאילו מישהו בא וממש לוחץ לנו בעדינות, נותן לנו איזה סקוויז רך, ומרפא לנו את האגן עוד על העקבים, את הישבן. ובואו נעשה כמה 2-3 הנחות, הוצאת אוויר עם סאונד. ניקח שאיפה. תראו איך בית החזה עוד משתחרר מטה. פעמיים שאיפה. עוד אחד. בשאיפה הגוף קצת עולה מעלה והמצח קצת נלחץ אל המזרן. השאיפה אנחנו צוללים מטה חזרה. ואז אנחנו בעדינות נעביר משקל קדימה, הגן עולה,
מתנתק מהעקבים, אנחנו מעבירים משקל מהמצח אל קודקוד הראש. הידיים, או אל הגב התחתון או שלובות. 10 אצבעות, מרפקים ושרים. שימו לב בכל המנחים האלה שעל קודקוד הראש, או בתנוחות שהן הפוכות, שמשקל על השכמות, אנחנו לא רוצים לעשות את זה, לא להסתכל על הצדדים, ממש לשמור על השדרה ועמוד שדרה צווארי. נהיה פה עוד שאיפה. ועם הוצאת האוויר הבא, ידיים משתחררות, ואנחנו מרפים את גב כף הרגל המזרן, ועולים בגב עגול. אנחנו נרחיב בהמשך על גב עגול, וכרגע ממש נסו לחשוב על הראש שמתיישר אחרון. אוקיי? אז בעצם הישיבה לעקבים, מותנית האגן, בית חזה וכלוב הצלעות, כתפיים הגענו. אז יכול להיות שיש סחרחורת קלה כרגע, זה ממש בסדר. ואנחנו פה ניקח כמה סיבובי כתפיים לאחור. אז נטה בעדינות את אוזן ימין לכתף ימין. ואנחנו רוצים להעמיק פה את המתיחה, אז יד ימין לצידי האוזן. לאחוז בראש, כיוון אוזן שמאל, ואנחנו מתאים את הראש על הכתף הימנית. אפשר לעצום עיניים. מה איתכם? לרגע שכחתי שיש מלחמה ואיראנים, כן? כאילו מה בעצם שקורה לנו עם הנשימה והגוף מאפשר למיינד, לחוויה של המציאות שלנו. קטע. העניין הוא על לנהל את זה, כי בסוף זה גם מהר מאוד חוזר לצד השני, איך שנשמע את ההזקה, איך שנפתח את החדשות, זה כאילו בלתי נמנע לגמרי להתנתק, אבל כן העוגנים האלה זה תומך. בואו לאט לאט נעלה, נשחרר את הראש, ניקח את זה ישר לצד השני, רגע להיות כאן במרכז, ואז נטה אוזן שמאל לכתף שמאל, בלי שזה קורה, כן, האגן עדיין מקביל, ונשלח את יד שמאל לצידי האוזן. קח פה עוד נשימה עמוקה. רק לנשום לתוך המתיחה כאן, בחיבור הזה של שרירי הצוואר, חגורת הכתפיים. לאט לאט נרפה. נחזור למרכז ונתיישב. כל הדרך כף אל כף, בקדמת המזרן. אוקיי, אז אנחנו עושים פה סקוויז של הגודלים ממש אל תוך כף הרגל. כן, וכמה לישות כאלה כחולשים בצק. נסו להביא את כל משקל הגוף. עוד אחד כזה, ממש ללחוץ לאורך כף הרגל. במרכז, ללחוץ לחיצה חזקה אל, כאן יש פה נקודה של קלעת השמש, אבל רפלקסולוגיה בפעם אחרת נדבר. ואז אנחנו נרפא את הלחיצה בעדינות, והידיים יישארו אל הקרסוליים. אנחנו נעשה 3 גלים, תנועות של גל. אוקיי? אז ממש עם זה קצות האצבעות קודקוד הראש. אנחנו רוצים לחשוב לצלול אל העקבים, לפתוח את זה עם השאיפה, לקחת גב אחורה, ושוב להוציא אוויר עם הכפיפה מטה. אנחנו נעשה את זה ממש עם כל השדרה, כל החלק של הטורסו, ואז נשחרר להרפא. אז בואו ניקח שאיפה, ונתחיל סנטר אל החזה, אנחנו צוללים את הגב עגול, בוקס בבטן דמיוני, רוצים ככה לתת כיף סנטר אל העקבים, לפתוח שאיפה. ושוב, להוציא אוויר, לעגל את הגב, עוד פעמיים.
בית חזה. ובטן גב מתעגל, להוציא אוויר. שוב ראש צולל, להוציא אוויר עדיין, אנחנו בנשיפה ארוכה, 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 ועם העלייה של בית חזה מתחילים לקחת אוויר. שאיפה. נשיפה, נסו עוד להאריך את הנשימות. נעשה את זה עוד אחד, זה הרגע שהם מבינים ששיער פזור לא נוח. אוקיי, מקווה שנוח לכם, הכי חשוב שיהיה נוח. שאיפה, להוציא אוויר. ובואו נעשה אחד עם הוצאת אוויר מהפה. שאיפה. יישאר לצמוח ולהגיע את הגב. כל הכבוד, אנחנו נשאר פה בכפיפה. ולא חשוב לאן אתם מגיעים, אוקיי? איפה שהמקסימום כפיפה שלנו, גם אם זה בחצי הדרך לכיוון הרצפה, אנחנו מרפים את הראש. כמובן שאם יש לכם כרית, או קוביה, או כל דבר, או אגרופים, שאפשר פה להגביה ולתמוך את הראש, אז תעשו את זה, אוקיי? שים לב שהמרפקים כבדים. ניקח פה עוד 3 נשימות ארוכות ואיטיות. לפני שנרפה הכל מטה. קח פה עוד שאיפה. נוציא אוויר ונתחיל להגיע את הגב, להתגלגל אחורה, אחורה, אחורה לשכיבה. נסו להשאיר עדיין את הכף אל כף בין הרגליים. חוליה, חוליה, ללחוץ כף אל כף, להגיע את הגב, להחזיק פה עוד רגע. שלוח ידיים רחוקות קדימה. 3, 2, 1, ואז להרפות הכל מטה. אז אתם בכף אל כף, ואתם רוצים ממש להרפות את כל הגוף. ולפני שנצלול להרפיה, אני אגיד שאני ממש מודה לכם שאתם כאן. אני אבקש ואזכיר שמי שלא נרשם לערוץ ולחץ סאבסקרייב, אז תעשו את זה, זה מאוד מאוד יעזור לנו להמשיך את הפעילות הזאת ולהגיע לכל מי שזה יכול לעשות לו טוב, במיוחד בתקופה הזאת. ואני אגיד גם שמחר ניפגש ב-10 בבוקר לסשן שהוא דינמי, מעלה דופק, עבודת קור, חיזוק, אז תבואו. וב-6:30 שוב נעשה תרגול שהוא יותר רסטורטיבי, שהוא הרפיה ונשימות. בדומה להיום, כל פעם מי שמכיר את התרגולים איתי יוצא משהו אחר לגמרי, אבל עדיין בטווחים האלה של הדינמי בבוקר והרגוע יהיה בערב. אז תמשיכו לעקוב, אוקיי? ברגע שתלחצו סאבסקרייב תוכלו בעצם להמשיך להיות מעודכנים אחרי כל הפעילויות. אז אתם בהרפיה כף אל כף, מרפים את הגוף. ואם זה כבר יותר מדי המנח הזה של הפרפר, אז תרגישו בנוח לשחרר את הרגליים לשכיבה מלאה. אתם מוזמנים להישאר פה בהרפיה, גם מעבר לסשן שלנו, כמה זמן שנעים. נביא רגע יד ועוד יד לכל כתף נגדית, ולא נשכח לתת לעצמנו חיבוק גדול. אולי איזה סקוויז על הזרועות, על הכתפיים, ככה לתת לעצמנו המון המון אהבה ורוך, באמת בימים שהם באמת מטלטלים ולא פשוטים. זו מציאות של 2 שגם ככה לא פשוטה, היא מטלטלת.
ניקח שאיפה אחת ביחד. נשיפה להרפות הכל. let go. תודה רבה שהייתם איתנו היום. תודה רבה שהגעתם. נתראה בפעם הבאה.